שלום, מחפשים קשת מתחילים? ההמלצה שלנו קשת של חברת סמיק מדגם פולאריס. הידית היא ידית מעץ, הכנפיים עץ מצופה בפיברגלס, המיתר מיתר איכותי, מעמד החץ מפלסטיק עמיד מאוד ומחזיק הרבה מאוד זמן. יתרונות הקשת, הקשת היא מעץ מאוד קלה, יש לנו פה שני ברגים, אפשר לפרק את הכנפיים, להחזיק את הקשת עצמה במצב מפורק וקטן, או להרכיב את הקשת, וניתן לבחור כנפיים בכוח שבו אנחנו בוחרים להשתמש. בנוסף, הקשת הזאת ניתנת לאבזור, אנחנו יכולים להבזר אותה בכוונת, יש לנו אופציה פה, שני ברגים להוסיף כוונת, אפשר בורג קדמי להוסיף מייצב, אפשר להוסיף פה גם אבזור נוסף למי שרוצה להתקדם שלב אחד קדימה ביכולות שלו. הקשת מגיעה במידות שונות. זאת מידה מאוד קצרה לילדים צעירים, יש לנו מידה בינונית לנוער, וכן מידה גדולה למבוגרים. כמובן שבהחלפת הכנפיים אנחנו יכולים להגיע מכוח משיכה חלש ועד חזק. גודל הקשת הוא פחות קריטי. מאוד מאוד חשוב לבחור קשת בעלת כוח משיכה שמתאים ליכולת של המשתמש. קשת קצרה לילדים. קשת גדולה למבוגרים.